טוב, אז קצת עליי. אז אני מומחית ברפואת משפחה, אני למדתי רפואה בהדסה עין כרם בירושלים, ואחר כך הלכתי לעשות התמחות ברפואת המשפחה, ובדרך כל הזמן חיפשתי עוד כלים שמחברים תודעה, גוף, נפש וגם רוח. אני למדתי רפואה סינית במדיסין אחרי שסיימתי את הסטאז'. אחר כך הלכתי והתמחיתי ועשיתי המון הכשרות בנושא של רפואת כאב. אני 20 שנה עובדת במרפאת כאב קהילתית בשירותי בריאות כללית. אנחנו עושים שם גם קסמים, משלבים גם תודעה, גוף, נפש ורוח. למדתי מיינדפולנס, אורתופדיה רגשית, קינזיוטייפינג, דיקור מערבי. אני משלבת באמת את כל העולמות, והרגשתי לפני בערך 8 שנים, בעקבות איזשהו משבר בריאותי עברתי משבר בריאותי. אם יהיה לנו זמן אחר כך בחדר אני אכנס ליותר פרטים. הרגשתי שחסרים לי כלים. רציתי כלי נוסף להתחבר פנימה, גם אל עצמי לריפוי שלי, אבל גם למטופלים. הרגשתי שחסרים לי כלים. לא לכולם אני מצליחה לעזור עם כל הכלים הרגילים שאני משתמשת בהם. אני רוצה להעמיק את החיבור הזה של תודעה גוף נפש, שאני עוסקת בו כל השנים שאני רופאת משפחה. והלכתי ללמוד היפנוזה רפואית לפני 7 שנים, וזה פתח בפניי עולם מרתק של חיבור עמוק של מהי תודעה, איך המוח שלנו עובד, איך החיבורים האלה בין כל מיני חלקים במוח שלנו, זה הכל נוירופיזיולוגיה, איך הכל מתחבר שמה לגוף, לנפש וגם לרוח, לאינטואיציות, למה שאנחנו רוצים להשיג. אני מתחברת לדברים שאלי אמר, גם למה שאנחנו רוצים להשיג בעתיד, גם מבחינת הריפוי שלנו כרגע בהווה. אז מה זאת היפנוזה? אז קודם כל הולכת לשבור לכם כמה מיתוסים. זה לא קסמים. זה שמראים בטלוויזיה או בכל מיני מקומות, הוקוס פוקוס, הבן אדם הופך להיות משהו אחר. זה ממש לא קסמים, זו עבודה תודעתית מאוד מיוחדת ומאוד מותאמת אישית. כמו שרפואה היא מותאמת אישית, גם היפנוזה זה תהליך שהוא מותאם אישית למטופל. אנחנו בונים ביחד על מה אנחנו רוצים לעבוד, עם איזה בעיה הוא רוצה לטפל בה, ואנחנו בונים ספציפית את כל התהליך אישי למטופל. האם זאת שינה? אתם יודעים, הפענוח בעצם של היפנוזה בלטינית זה שינה. זה ממש לא שינה. זה ההפך משנה. זוהי תודעה ערה, ממוקדת מאוד, שמאופיינת בקשב מאוד עמוק פנימי ומוגבר. כלומר, להפך, אני לא רוצה את האנשים ואת המטופלים שלי שישנו לי תוך כדי הטיפול, כי אחרת הם לא יעשו את העבודה התודעתית שאני רוצה שהם יעשו בתהליך הריפוי. ובתהליך הזה אני מכניסה את המטופל לטרנס ההיפנוטי, למעשה רובנו נמצאים שם. זה בגלי אלפא, לפעמים אפילו בגלי תטא שהם אפילו גלים יותר עמוקים של רמת קשב פנימי. כולנו נמצאים שם לפני שאנחנו נרדמים בלילה, או לפני שאנחנו מתעוררים בבוקר, או גם כשאנחנו ממש מרוכזים במשהו שאנחנו אוהבים לעשות ועושים אותו, ואנחנו מאבדים את הקשב בחוץ ומרוכזים פנימה בקשב פנימי. אז כולנו נמצאים בשלבים כאלו ואחרים במהלך היום, במה שנקרא שלב של טרנס היפנוזה. ובשלב הזה בעצם המטופלים יכולים לקבל את הסוגסטיות, את ההצעות שאני מציעה להם. במהלך הטיפול אני למעשה מדברת עם המטופל, אני נותנת אינדוקציות מילוליות, אני משתמשת בעולם הדימויים הפנימי של המטופל. לא איזה משהו שאני ממציאה, כשאנחנו עושים תהליך של היפנוזה, אנחנו ממש מתחברים יחד עם המטופל לתהליך. אני נמצאת באיזה רמת ערות קצת יותר גבוהה ממנו, אבל אני מצליחה לקבל רשמים גם ממנו תוך כדי. יש לנו ממש תהליך אנרגטי תודעתי הדדי. ואני תכף אספר לכם מקרה
איך זה עזר לי עם כמה מטופלות שלי. אז במהלך הטיפול, בעזרת כל הסוגסטיות האלו, אנחנו ממש מצליחים לעזור למטופל להתמודד עם המון בעיות. זה מעולה, ההתוויות הן לחרדה, לכאבים מכל סוג, להתמכרויות, להפרעות שינה, לתסמונת מעי רגיז וכולי וכולי וכולי. יש באמת הרבה מאוד מחקר יש על העולם הזה של ההיפנוזה הרפואית, וזהו כלי טיפולי שמאפשר שינוי ברמה גם התודעתית, גם ברמה הרגשית וגם ברמה ההתנהגותית והגופנית. ובמהלך התהליך הזה של ההיפנוזה אני משתמשת כמובן ומכניסה כלים מהעולם שלי שלמדתי. אז למי זה מתאים? בעצם לכל מי שרוצה לשפר את חייו ולהקל על איזושהי בעיה כזו או אחרת. למי זה לא מתאים, כן? יש גם קונטרה אינדיקציות למי זה לא מתאים. אז קודם כל, מי שלא יכול לדמיין, הכלי הזה של היפנוזה רפואית עובד דרך דמיון. מי שהוא ממש לא מסוגל לדמיין בכלל, ויש כל מיני, למשל במצבים פסיכוטיים, אנחנו לא יכולים להשתמש בכלי הזה. אנחנו לא יכולים להשתמש ולא מומלץ באנשים עם הפרעות אישיות מאוד קשות, אבל אנחנו יודעים לרוב האנשים באמת הכלי הזה הוא כלי נפלא, כמו כל כלי טיפולי. לא לכולם זה תמיד עוזר ולא לכולם זה מעלים הכל, אבל ברגע שמתרגלים את הכלי הטיפולי הזה הוא כלי לטיפול עצמי. מטופלים שלי, שאני מלמדת את הכלי הטיפולי הזה, והם באים עם בעיה ספציפית אחת, מסוגלים להשתמש אחר כך בכלי של ההיפנוזה העצמית לריפוי עצמי, גם בבעיות אחרות. כי אני מלמדת אותם את הדרך איך להשתמש בכלי הזה התודעתי. אז יש כמה שלבים בתהליך הזה. אנחנו עושים איזשהו תהליך של אינדוקציה שהוא ממש רק התחלה. אחר כך כשניכנס לחדר, אתם מוזמנים להיכנס לחדר שלי בשמחה, ונצליח לעשות אולי איזשהו תרגול קצר שתוכלו ככה לחוות את זה על עצמכם. ואחרי שאנחנו עושים אינדוקציה אנחנו עושים איזושהי הרפאיה מאוד עמוקה שיכולה להיות דרך הגוף או בדרך כלל אני משתמשת דרך הרפאיית הגוף ונשימות, ואז אנחנו עושים העמקה דרך מקום בטוח, אני אסביר על זה יותר באריכות בחדר, ואז מתחיל התהליך הטיפולי של הסוגסטיות השונות שאני בונה ומייחדת לכל בעיה. עכשיו, בגלל שאני מאוד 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 אוהבת לעסוק בשיכוך כאב, זה העולם שלי, אז רוב השנים האחרונות אני בעיקר מתעסקת עם מקרים כאלו של כאב שאין לו פתרונות. ונספר לכם ככה בדקות שנותרו לי על כמה מקרים, זה פשוט מרתק. הגיעה אליי מטופלת עם כזה קלסר של בדיקות, בגלל כאבים שהיו לה פה בכפות הידיים 5 שנים. למי היא לא הלכה? עשתה כל בדיקה אפשרית, ראתה כל רופא אפשרי, באמת הגיעה אליי עם הקלסר, עברתי בדיקה, הכל היה תקין, והכאבים האלה פשוט הטריפו אותה, היא לא יכולה לתפקד ביום יום, היא בתפקיד ניהולי מאוד מאוד בכיר, וכשהתחלתי לדבר איתה ולתשאל אותה, די מהר בפגישה הראשונה הגענו לפתרון. באותו הזמן שהתחילו הכאבים, היה איזשהו משבר רגשי מאוד מאוד, היה איזה קונפליקט נורא נורא גדול עם הבוס שלה בעבודה, היא מאוד מאוד נעלבה ממנו, ובאותם הימים, סביב אותם הימים, היא גם התחילה לעבוד בחדר הכושר ולהרים את המשקולות האלה, אתם מכירים את המשקולות העגולות האלה עם הידית, והמוח פשוט בטעות, בגלל האירוע הרגשי המאוד מאוד סוער, חיווט בין האירועים. בין הכאבים שהיה לה קצת כאבים מזה שהתחילה את הפעילות בחדר הכושר, לבין האירוע עם הבוס. את זה הבנו בפגישה הראשונה. אבל זה היופי של הכלי של ההיפנוזה. כי גם כשאנחנו מבינים
על מה הדברים יושבים, ברגע שזה מכוות בתודעה שלנו, אנחנו צריכים לעשות unwiring, לספר את הסיפור מחדש, וזה מה שעשינו בתהליך, והכנסתי הרבה טכניקות בתוך התהליך ההיפנוטי, לשיכוך כאב שהן טכניקות כלליות, כולל לחזור לסיפור, מה שאנחנו קוראים, אפרופו, אנחנו עושים גם כמו שאלי אמר, future projection, מה אנחנו רוצים, איפה אנחנו רוצים להיות בעתיד, אבל בהיפנוזה אנחנו גם חוזרים הרבה פעמים ולעושים age regression, כלומר אנחנו חוזרים אחורה לסיפור ועושים שם את התיקון הנכון שצריך, ולעשות את ה-unwiring של האירוע הזה בין הכאבים לבין האירוע הרגשי. עשינו את התיקון באירוע הרגשי, ממש החזרתי אותה לחוויה, תיקנו את החוויה, עשינו שם תהליך, והכאבים עברו. האם זה קסם? לא, זה לא לקח פגישה אחת, שתיים, זה לקח כמובן כמה פגישות, אבל זה עשה את השינוי. וזה הקסם של התהליך הזה של ההיפנוזה. מטופלת אחרת שלי, צעירה בת 17, פרפקציוניסטית, לומדת לבגרויות, הכל 5 יחידות בכל תחום, גם הגיעה עם כאבי ראש מאוד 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 קשים, הייתה אצל מיטב המומחים, כי אצל נערה צעירה כאבי ראש, עושים את כל הבדיקות לשלול שאין כמובן משהו קיצוני, כולל ממהירות, כל הבדיקות היו תקינות כמובן. אימא שלה שהיא מטופלת שלי אמרה לי, את חייבת לראות אותה. טיפלתי בה בדיקור יבש, הבנתי שהרוב יושב על סטרס נוראי מהפרפקציוניסטיות, להיות תלמידה הכי טובה שאפשר. דיקור יבש לשרירים פה של הצוואר והכתפיים, קצת הקל על הכאב, אבל לא העביר אותו. עשיתי לה תהליך היפנוזה. היופי של הפרפקציוניזם שלה שהיא תרגלה. אני בדרך כלל, אני מקליטה את התהליך ההיפנוטי, את הסשן, ואני אומרת למטופלים, תתרגלו יום יום, זה חדר כושר למוח שלנו. אנחנו צריכים לתרגל כדי להשיג תוצאות. פעם בשבוע רק איתי, שעה, לא מספיק. והיא תרגלה פעמיים ביום, 6 פגישות, הכל עבר. כמובן, אחר כך היא הייתה צריכה לתחזק את זה, אבל זה מדהים כמה הכלי הזה של היפנוזה, שמסוגל רגע להוריד את ההגנות, להוריד את הרעש, אנחנו אולי ניכנס אחר כך בחדר להסברים היותר נוירופיזיולוגיים, אבל להוריד את הרעש היום-יומי של האונה הפרונטלית שלנו, של השיפוטיות, של הביקורתיות, של הפרפקציוניסטים, של מה אני צריך לעשות, של מה הייתי צריך לעשות, של הסיפורים שאנחנו מספרים לעצמנו, כל היום, כל יום, כולל על החולי שלנו ועל הבריאות שלנו ועל הכאבים שלנו, זה מוריד, התהליך ההיפנוטי מוריד את הרעש הזה, אנחנו יכולים להכניס שם דימויים והפעלה של מערכת פנימית שיודעת לעשות ריפוי באמת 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 בעומק ולשנות את הסיפור הפנימי, שזה באמת מדהים. וככה לדקה, שניים האחרונות, אני אספר על 2 מקרים שבהם גם שילבתי בין הטכניקות. מטופלת שלי שהגיעה עם כאבי גב תחתון, הדיקור המערבי שעשיתי לה מאוד עזר לה. מאוד מאוד עזר לה, אבל עזר לתקופה קצרה. עכשיו הייתה מגיעה אליי כל שבוע, כל שבועיים וכל 3 שבועות, ורצינו לתחזק את זה שהיא לא תגיע כל הזמן, לא תצטרך להיות תלויה בי בדיקור המערבי כדי לשחרר את הכאב מהגב התחתון, ופשוט שילמנו את התהליך ההיפנוטי ואת הזיכרון של ההשפעה של הדיקור לתוך התהליך ההיפנוטי, וזה מאוד עזר לה. ומטופלת נוספת, עשיתי את אותו דבר עם הזרקות לידוקאין שאני עושה לכאבי גב תחתון, וגם את זה המוח זכר, משום שהמוח לא מבדיל בין דמיון למציאות. וכשאנחנו בעצם לוקחים את ההשפעה המיטיבה של תרופה כלשהי, זה יכול להיות כדור, זה יכול להיות זריקה, זה יכול להיות דיקור, כל טכניקה, אנחנו בעצם מלמדים דרך התהליך ההיפנוטי את המוח לזכור את האפקטים גם כשהוא לא מקבל בפועל את אותו טיפול. לאחרונה התפרסם, אולי שמעתם על זה, על ניתוח בריאטרי שהוא רק היפנוטי להרזיה למטופלים שעברו ניתוח בעבר ועברו ניתוח כביכול חוזר שהוא רק היפנוטי, הכניסו אותם ממש לתוך חדר הניתוח
ועשו תוך כדי ההיפנוזה את כל התהליך של הניתוח שהמוח שלהם זכר בעבר, והם הצליחו לרדת במשקל. אז אני משתמשת בזה גם הטכניקה הזאת של תרופות וטיפולים דרך הדמיון. יש עוד הרבה על מה לדבר, תבואו לחדר, ואולי נעשה גם תרגול ביחד משותף, ואני אשמח להסביר יותר. תודה רבה.